יאללה חבר'ה, אני יורד לחדר. מה יש לך שם, וואי-פיי? בואו נעוף יחד, טרילי, ליטרלה, לטרילי, אל מעבר לסלון, זה לא כל כך רחוק. גם כאן אוכל לגלוש בנחת, טרילי, ליטרלה, לטרילי, כן, כן, זה ברצינות ולא בצחוק. עם לי הווי-פיי בתוך החדרים, אף פעם לא ראיתי עוד כל כך הרבה פסים. אז בואו נעוף יחד, טרילי, ליטרלה, לטרילי, ונגלוש בחדר לחלום. ובחזון נפגוש את גידי ואת חברו הטוב אבירון. אם עדיף זה כבר ידוע, האינטרנט חלום, ודבר אחד בטוח שהווי בוקר טוב יא יא יא. רוצים וי-פיי חזק גם בחדרים? תכירו את בי ובי ספוט. חייגו עכשיו. בזק, להרגיש בבית.